כל העולם רעש. עכשיו הם אומרים ככה, גם איראן, גם מהעיראק, וגם אשור נלווה עימה, גם תימן, יזרקו עלינו קובנה, חכו. אנחנו הולכים לקבל פה מטר של קובנה וג'חנוני, ואל תשאלו מה. אז הם זרקו עם חוטים, אבל זה תימני, הוא חייב להחזיר את זה חזרה. זה חוזר. כן, וגם תימן, וגם לבנון, אל תשאלו, רבותיי, כמה חזיתות שולחים, רבותיי, אני שואל לכם שאלה. מי זה העם הזה? ואתם יודעים, הצבים יש להם בגוף, הוא מגרד להם הגוף. מי זה העם הדודניק הקטן הזה שמנעיז ככה לשגע את כולם? לכו ונכחידם ולא נזכר שם ישראל עוד. מי מגן? תגידו לי אתם. רבותיי, מה הבעיה שלהם שנייה? שנייה אחת, לפי שכל, לא לפי היגיון, לא לפי מציאות. כי השם איתנו, שנייה אחת, רבותיי, הם באים, אוי אוי אוי. אתם יודעים למה הם לא באים עכשיו? לא, שבעה, אני צריך להגיד קדיש, והם עושים עינוי נשמתו. אני מוכן ללמוד לעינוי נשמתו בעזרת השם ידבר. תהיה נשמתו צרורה בצרור מפתחות, עם מה חייסמו. אני מוכן. אבל אני אשאל אתכם שאלה אחת פשוטה. למה הם לא באים עכשיו? בשנייה הזאת, למה בתורה גם לא באו? תדעו לכם רבותיי, האומות פוחדים איתנו פחד מוות. והצבא שלנו מבולבל והמדינה מבולבלת שחושבים שפוחדים בגלל הכוח שלהם. הם כולם יודעים מי זה אלוקים. והם רואים בעיניים שלהם, זה גמרא מפורשת, הם רואים בעיניים שאנחנו עם שאין בו שכל ואין בו היגיון. וזהו זה. אז אני צריך עכשיו להתחיל לחשוב מה, מו ומי ולמה. אני לא צריך לחשוב כלום, צריך לחשוב רק דבר אחד. איך אני בונה את היהודי שבי, ואיך אני יכול לסגל לך את קו היהדות האמיתי שלך. איך את יכולה לסגל לחברתך את קו היהדות שלה וללמד אותה מהי צניעות, מה זה טהרת משפחה, מה זה בית עם ילדים, תלמידי חכמים ויראי השם. זה רבותיי העבודה שלנו. זה כל אחד צריך להבין שיש לך משימה בחיים שלך. אתה לא נולדת סתם. היום בו נולדת זה היום שבו החליט הקדוש ברוך הוא שאי אפשר לעולם להתקיים בלעדיך. רבותיי, חשבונות האישיים מובילים את האדם לאחור.